שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. הבהרה. לא הכל גמיש בחינוך. למרות שיש עיקרון על של מבחן התוצאה, שמתיר ומצדיק להחליף את שיטות החינוך, לא הכל בר שינוי בחינוך. יש חלקים שהם מוצקים, ויש חלקים שהם גמישים. ההבדל ביניהם, בין אמצעי לתוכן. התכנים החינוכיים אינם משתנים. מזה אלפי שנים אנחנו רוצים לחנך את ילדינו ליראת שמיים, לאמונה בקדוש ברוך הוא, לקיום תורה ומצוות. זה לא השתנה. לתורה, לידיעת התורה, מקרא, משנה, גמרא, הלכות תלמוד תורה לרמב״ם, אינן משתנות. לא פעם אחת אנחנו למדים תורה, ואחרי שני דורות אריסטו, ואחרי כמה דורות אנחנו מקדשים את קאנט, ואחר כך את הגל, וכן על זו הדרך. לא, אנחנו ממשיכים ללמד תורה. זה התוכן, התוכן של החינוך. מה משתנה? מה שמשתנה אלו האמצעים. יד קשה או יד רכה. שמאל דוחה או ימין מקרבת, אמצעי כזה או אמצעי אחר, להביא לאותו תוכן שאיננו משתנה. אז לא שהכל בר שינוי, לעתים נוצר בלבול. יש אומרים, מותר לשנות, חושבים אפשר להחליף את הכל. יש כאלה שאומרים, אי אפשר לשנות, אז אסור לשנות את הכל. לא, יש הבדל. התכנים אינם משתנים. האמצעים משתנים. לעתים יכולה להתעורר מחלוקת לגבי דרך חינוכית מסוימת, האם היא בכלל תכנים או האם בכלל אמצעים. לדוגמה, כתוב במשנה בפרק אבות, בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לתלמוד. זה תוכן או זה אמצעי? אם זה תוכן, זה לא משתנה. זו הייתה דעתו של המהר"ל ושל גדולי ישראל אחרים שסברו שההדרכה הזאת של חז"ל בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לתלמוד, זו הדרכה מחייבת שאיננה יכולה להשתנות מדור לדור. ואחרים סברו שמסיבות שונות שאין כאן המקום לפורטם, יכול להשתנות. זה אמצעי ואפשר להשיג בדרך אחרת. אנחנו נלמד תורה בשיטה אחרת, ובדרך אחרת, ובסדר אחר. בכל מקום, יש הבחנה בין תכנים שהם מוצקים, יציבים, לבין אמצעים שיכולים להשתנות מדור לדור. אני מזכיר שוב לצופינו היקרים, שהתוכניות בשבוע הבא יוקדשו לשאלותיכם, ועל כן אתם מוזמנים לשלוח שאלות, לכתובת מייל, למטה, בתחתית הסרטון, כדי שנוכל להתכונן ולענות עליהם בשבוע הבא. יהי רצון שתשרה ברכה בעודתנו החינוכית. שלום שלום.